אקשן. ערב טוב לכולם, בשם השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נדבר על אחד הכוחות הגדולים שיש בעולם, היא בריאתו, שמשתמשים בו הרבה אנשים בדרך כלל לרעתנו, משתמשים עלינו לרעתנו. זה יצר הרע משתמש בו הכי הרבה, והאנשים שמשתמשים בו לרעתנו הם שליחים נאמנים שלו. הכוח הזה נקרא פחד. השימוש בפחד הוא שימוש עתיק יומין, הוא שימש במלחמות, לכיבוש מדינות, הוא משמש להנדוס תודעה, הוא משמש לשליטה על ציבורים, הוא משמש גם בפרטי ככוח משתק מאוד וכוח שמאפשר לבטל את הבחירה החופשית שלך ולשלוט עליך לעשות מה שמי שמפחיד אותך רוצה שתעשה. הפחד מתחלק לשני כיוונים מרכזיים, יש בהלה וחרדה. הבהלה זה פחד פתאומי שפועל לטווח קצר, והחרדה הוא פחד ממושך, שיש תוכנית שמשכינים לך בתוך פחד ממוסד, שבפחד הזה מנתבים אותך לטווח רחוק, לדברים שרוצים. שימוש בפחדים ראינו עוד מתקופות היסטוריות, הפחד שימש בדרך כלל לכובשים גדולים, שהשם שלהם, המפחיד, ירוץ קדימה לפניהם בשדה הקרב. כי כשאתה עומד מול מישהו שמפחיד אותך, אז אתה כבר זורק את הנשק ובורח, עוד לפני שהוא מגיע. שימוש פחד כזה ראינו מהפרסיים הקדמוניים והבבליים, שבחנצר הרומי, האימפריה הרומית, והמונגולים של ג'ינגיס חאן, שכל מקום שהם כבשו, הם פשוט השמידו אותו ושרפו אותו. מקומות שגם הם נכנעו, שרפו והשמידו אותו. אחרי שהתבססו, הם נדעו לך או שתיכנע, או שנשרוף אותך כמצב את הקודמים. אבל הראשונים היה צריך לשרוף. למה? כי השם הזה רץ להתגלגל לפניהם. באים פה מפלצות אדם, איך שהם מתקרבים צבא ואתה קולט שאם אתה תפסיד ישרפו אותך, אז אתה כבר בורח מראש. וככה יותר קל לכבוש. אחרי שאתה מתבסס ונהיה אימפריה, ואתה כבר לא יכול לשרוף כל הזמן את כולם, אתה מציע לכולם קנייה, ורובם הסכימו להיכנע. הפחד הזה, דרך אגב, משתמשים בו הרבה בעידן המודרני, דווקא ארגוני טרור. ארגון טרור הוא הרבה יותר חלש ממדינת אויב שיש לו צבא מסודר, כי צבא מסודר שיש לו גם נשק כבד, יש לו גם בסיסים שהוא מחסן את הנשק הזה. יש לך כבר מודיעין כנגדו שיכול לנטרל אותו. מלחמת ששת הימים התחילה מהתקפת מנע, שהורדת את החיל האוויר של מצרים וסוריה בשעה וחצי. בשעה וחצי הכרעת את המלחמה, כי השמיים היו שלך. אז ברגע שיש לך ארגון טרור שהוא הרבה הרבה יותר חלש, הדרך שלו לפגוע ולייצר תודעה הוא לזרוע בהלה, בטווח הקצר לפחות. קודם כל הפחד בהלה שהשם מחלחל. בעיקר שטרוריסט, מספיק שטרוריסט אחד יעמוד באיזה מסעדה, מועדון אוטובוס, מוריד לך איזה 30 איש במכה אחת, כבר נהיה תודעה של בהלה, אנשים כבר מפחדים לצאת הביתה, לצאת לרחובות. 4-5 ערבים בתקופה של ראש השנה הימים הנוראים, של תשע"ו, היה פיגועי דקירות. במשך 5 ימים. יורדים מאוטובוס, תוקרים בן אדם, תוקרים חיילים וחרדים בכניסה לירושלים. היה התקפת סכינה, אנשים לא יצאו מהבית. עכשיו אתה מסתכל, כמה אזרחים פה? 8 מיליון. כמה אירועי דקירה היו? 10 דקירות. על 8 מיליון איש. כל המדינה השתתקה. אף אחד לא יצא לשום מקום. כי גם התקשורת פמפמה את זה. ויצאו לך בעלה, אדם מרגיש שיש טרור בכל מקום, יש פיגוע בכל מקום, יש דקירות בכל מקום. אנחנו עכשיו בשיא מלחמה. שיא מלחמה, יש לנו חיילים שנלחמים ונפצעים, ואנחנו גם נהרגים כל יום. ואנחנו לא מרגישים את זה פה. ולא תגיד שאנחנו אמריקה שהולכים את המלחמה מעבר לים. המלחמה היא 0.5 קילומטר מפה. ואתה לא מרגיש. לא אתה בפועל. אנשים אתה רואה הולכים למלונות, יכולים לטוס לטיסות, יכולים להמשיך לחיות את החיים שלהם כרגיל. התקשורת מנסה לייצר כל הזמן תבהלה ובהלה. חרדות. כל מה הולכת מלחמה אזורית. מה יקרה אם ניכנס לרפיח? מה יקרה אם הלבנונים יגיבו? מה יקרה אם האיראנים יגיבו? והבדיחה היא שהקדוש ברוך הוא הכניס בהם פחד, הם פחדים יותר ממך. אמרו נכנס לרפיח, נכנסת לרפיח. אמרו, מה, ירית על איראן, עכשיו תראה מה איראן יעשו לנו. הוא מנסה לברוח מהעץ, חיזבאללה, תגובה נגד שבועיים, אף אחד לא יצא לכדורגל, לארגונים, לשום מקום. בסוף תגובה שלו, רק 2 תרנגולות בצפון. אבל הפחד שהוא שיתק אותך שבועיים, זה הניצחון שלו. אז העניין הזה של הפחד, איך הוציאו את האנשים לרפורמה לרחובות? הפחידו אותם שהולך להיות פה דיקטטורה.
במקום לגלות שיש פה כבר דיקטטורה, ורצו להפוך לדמוקרטיה. יש לך דיקטטורה של ליטה קטנה, של ידי בג"ץ והפרקליטות, ובגיבוי התקשורת שותים לך על כל המדינה, יושבים לך על כל השלטרים, מחליטים לך על כל החיים, אתה לא יכול ללכת לכלום, אתה כושים במדינת אפרטהייד. ובמקום שכל העם יצא לרחובות, בעד הרפורמה, כל העם הוציאו אותם לרחובות נגד הרפורמה, כי הפחידו אותם. הפחידו שבאמת הולך להיות דיקטטורה. אנשים שהיום התפכחו אחרי 7 באוקטובר ממך, היינו בטוחים שזה הדבר הנכון לעשות. היינו בטוחים שהולכים פה דיקטטורה, ופה כפייה דתית, והולכים פה איראן. כאילו מי שבק לו בדי עושים כיסוי ראש לאשתך. ואתה חושב על זה, אתה צוחק, אבל תשמע, שידרו את זה. אז עכשיו שאנשים נמצאים בעלה וחרדה, אני אומר להם, תראו שיעורים שמסרנו פה לפני 4 שנים, בקורונה. כי זה היה תעמולה של פחד המונים עולמי, שבכל רגע כל האנושות הולכת להימחק עכשיו, וכולם הביאו לך מספרים, כמה מתים מהמחלה, ולכם לציין 90% מהם זה אנשים מעל גיל 90, או במדינות שיש להם עולם רפואה של העולם השלישי. העיקר, כל הבעלה הזאת לאן נתבע אותך? להתחסן ולעשות מיליארדים לחברת חיסונים. אנחנו 4 שנים אחרי, ואני עדיין מקבל תגובות באנשים שכל מיני בעיות רפואיות שיש להם בגלל החיסון. התחסנו 2 ו3 מהלחץ והפחד מי שלא יתחסן, ראו אותו כאויב המדינה. איך אתה לא מתחסן? אין לך אחריות. רצו שמות, אתה בלי חיסון לא נכנס למוסד, לא טס לחוץ לארץ, לא מקבל פספורט. יש אנשים יסתכלו לך ואתה לא התחסנת, כאילו אתה רוצח סדרתי מסובב עם סכין. והיום יש כל מיני בעיות רפואיות, כי הם דפקו את כל המערכת החיסונית שלהם, נשים בכלל, יש איזה זוג מסכן שמאז החיסון שהיא עשתה, כל הווסת המחזורי שלה השתבש. אין להם כבר זוגיות נורמלית, כל פעם התערבל להם, שהמשת תורה עוד פעם. מאז החיסון, דפקנו את כל הגוף. אבל למה אנשים מצאו? פחד. אני אנשים דתיים, אברכים, שישבו וקיללו מי שלא מתחסן, שיכלו לו את הרע, שיקרה לו, שקראו לו דין עודף. מאיפה זה הגיע? כאילו, מהפחד, שהכניסו את הפחד לאנשים כל יום. אתה רואה שפחד משמש כלי נהדר להנדוס תודעה ולטוב כל האנשים לכיוון לא טוב. וזה עובד מצוין גם בפרטי. יצר הרע אוהב מאוד מאוד להשתמש בפחד כדי לשתק אותנו. הרבה פעמים אנחנו לא מנסים בכלל לעשות דברים, לשנות או לשפר את החיים שלנו. אנחנו לא מנסים. מהפחד, מהכישלון, מהחרדות שנכנסו אותנו לתת מודע. ועד שאנחנו נעשה ניסיון, שהוא יהיה פעם ב7 שנים, והרבה לחצים חיצוניים מאחרים, הוא גם יהיה נידון לכישלון, כן? כי הוא במקום לא טוב. הוא לא יחשב את זה לעשות, טוב, נכשלתי לעשות עוד פעם. אלא, הנה, ראית, לא הצלחתי. טוב, אני אחזור כל כאלה עוד 8 שנים. הוא היה מדעת בגיל 40, 50, 60, הוא לא התחתן, לא מצא עבודה נורמלית, אין לו בית, אין לו כלום. כי הוא לא ניסה אפילו. כי מתוך החרדות האלה והפחדים, מה הפחד הכי גדול? שתיכשל, אז נכשלת. היא תעבור, תפתח 100 אנשים הכי מוצלחים שיש כל שנה. כל שנה, חוברת יוצא, 100 אנשים הכי מוצלחים של השנה. וזה אנשים מה שיש שם מיליארדרים וראשי ממשלות. תסתכל על כל 100 הראשונים. זה אנשים שנכשלו בצורות הכי חמורות. חטפו את הביזיונות הכי קשים. יש שם מיליונרים שתקופות שישבו על ספסל. הם לא שיחק להם המזל, עלו על גל. זה אנשים שפשוט ההבדל בינם לבינך, שכשהם נכשלו, אז הם קמו, עשו ככה, והמשיכו עוד פעם, מה קרה? והאנשים בחוץ, תארים אותם בתור טורפים, שוגעים, למה? כי רוב האנשים שהם לא מצליחים פעם אחת, הפחד רומס אותם, שרואים אחד שלא נרמס מזה ולא מתרגש, אז הוא משוגע. אז רק מי שמשוגע מצליח. לא מי שמשוגע מצליח. מי שלא מפחד מצליח. ולא מפחד, זה לא שאין לו תחושות פחד, זה כולם יש. רק כשהוא מתגבר עליהם. כי אם אתה תיתן לפחד לשתק אותך, אז לא תצטרך לעשות כלום.
ועכשיו, מה זה יוצר? זה יוצר גם תסכולים, וזה יוצר את הפחד השני, החרדה, לטווח הארוך. אז שיחזקו כל מיני בעיות של חרדה. זה יוצר גם חולי בנפש, זה יוצר גם חולי בגוף. פחד יוצר שינויים פיזיים, פיזיקליים זה נקרא, שינוי בגוף. אצל נשים זה בעיקר, יש במסכת נידה שתי משניות. אחד בפרק שלישי ואחד בפרק שישי, ומקשים ביניהם. בפרק שלישי כתוב, פעם בזמנם שלהם גופים יותר חזקים, היה לאישה וסת קבוע. היא רואה כל ג' לחודש. והנה בג' לחודש אחרי היא הייתה באיזה בור, כי בדיוק פרצו ליסטים לעיר, שוחטים את כולם ומתחבא שם, והיא לא ראתה. והיא יוצאת החוצה עכשיו, מה אנחנו דנים? מצד אחד היא רואה כמו שעון. אולי תחשוש שהיא ראתה איזה טיפה אחת וזה נעלם לה, ועכשיו היא טמאה. לא, אומר רבי מאיר, לא, למה? כי הפחד מצמית את הדמים. היא כל כך פחדה, כן? שהפחד שיתק לה את כל המחזור. ואז מגיעים מהמשך, ומביאים את הסיפור מאסתר המלכה, שכתוב שבא אליה השליח, ואמר לה, המן גזר ככה וככה, השליח למרדכי, וכתוב, ותתחלחל המלכה, ואומרת הגמרא, פרסה נידה מהפחד. שואלת הגמרא, אז לא מבין, פחד מצמית דמים, או פחד גורם לזה? אז חילקו לה שתי סוגי פחד. בהלה, כמו שהיה עם אסתר, זה הפחד בטווח הקצר, גורם, תראה כשהיא לא צריכה לראות. חרדה, כמו שהיא עכשיו מפחדת כבר, קיים בתוך הבור שלא ישחטו אותה, מצמיתה דמים. שלא תראה גם כשהיא צריכה לראות. אז אתה רואה שפחד, בין חרדה, בין בהלה, משפיע עליך פיזית. הוא עצמו משנה אותך פיזיולוגית. זה לא סתם הרגשה רעה לפחד. אדם שופט לחרדות נהיה חולה. אדם שלא מתמודד עם הדברים שקורים לו בחיים נהיה משותק. הוא לא יכול לפעול. הייתה אישה שנפלה לחרדות, סיפור שמפורסם של מרדכי אליהו, שפתאום נכנסת לחרדה, שהיא תיפול נפילה, והיא תשב על איזה כיסא או שולחן והיא תיפול נפילה, והיא תיפגע קשות, ומאז היא נכנסה להתנהגות כפייתית, שכל כיסא או ספה שהיא יושבת, היא בודקת אותו איזה 5 דקות קודם. עוד פעם, שבי כבר, כאילו, באוטובוס, היא לא מסוגלת. 3-4 דקות זה כפייתי, כמו שבודקים את המנות של הדלת 4 פעמים, 5 פעמים, ואז חוזרים עוד פעם ובודקים. כי ברגע שיש לך חרדה מסוימת, במצב מסוים, אתה נכנס למעגל כפייתי. היא נכנסה למעגל כפייתי, לבדוק כל מה שיושבת עליו במעגליות, איזה 50 פעם. באו לרב מרדכי, אמרו לו, מה יהיה איתה? אי אפשר ככה. אי אפשר לשבת את השולחן שבת, אי אפשר לעשות את באוטו, לעשות את הבאוטו, אי אפשר לעשות את כלום, ספסל ציבורי לא יושב. כל דבר עם הבדיקות האלה, משגעת אותנו. לא תביא אותה אליי. ואז לפני שיחסה אליו, הוא אמר, שמש לך תביא את הכיסא הכי מאפן שיש לך, אני רוצה לראו שנוסע עליו, עד שהוא מתפרק. הלך, הביא לו אחד כזה, העמיד אותו ככה באחיזת העיניים, כי זה עוד דקה נופל מעצמו. ואיך שהיא נכנסה, הוא עמד, אתה יודע מה, זה של הראשון לציון, וזה היה מרשים, וזה, שבי, אמר לה. אז היא מהפחד, ישר התיישבה, לא בדקה כמו זה. איך שהיא התיישבה, נפל? ואז הוא בא לה על הרצפה, ואמר לה, נו, נפל. מה קרה? שברת משהו. מתת! מה קרה? והמשפחה סיפרה אחר כך, שהיא הוציא אותה מזה בשנייה אחת. החרדה הזו הייתה מנותקת מהמציאות. הוא חיבר אותה למציאות במכה אחת. לא תמיד זה עובד, כן? אבל ככה. זאת אומרת, יש לך משהו שאוכל אותך לאט, תקתק לך בתוך המוח וגומר אותך. עכשיו, פחד, כשאתה משתמש בו, נגיד יריב במלחמה, או כלי טקטי נהדר, אנחנו צריכים להפעיל פחד על האויב, אני חושב במלחמה. עשו 2 חיסולים ממוקדים בהבדל של 8 שעות. כן, אחד הורידו בלבנון, אחד לוקסמבורג הורידה באיראן, ויש 8 שעות. הטלת פחד אדיר באויב. הבעיה הייתה שהצמרת שלך, הביטחונית הצבאית, הם פחדנים בעצמם. בשעות הראשונות האויב היה בהלם. כשהם עשו את ההלוויה, אפשר לראות את ההלוויה של ההוא באיראן. אתה יודע, איראן, כל ההלוויה בכלל הולך ככה, הוא פחד שירד לו משהו על הראש. ואז הם אמרו שהם יגיבו. ואז פה נכנסו לפחד,
ושבועיים לא עשו כלום. נכנסו למגננה, ושבועיים מחכים, ושבועיים דנים על זה באולפנים, מתי תהיה תגובה, איך תהיה תגובה, מאיפה הוא יגיב, והם צוחקים, וחזרת להם את כל הביטחון. ברגע שהם אמרו שהם יגיבו, מה שהיית צריך לעשות, זה לעשות עוד הפצצות מסיביות, ותגיד להם תגיבו. והם לא מגיבים, כי הם מפחדים. אבל כשאתה פחדן בעצמך, אתה לא מזהה את הפחד על האויב. העם שלנו לא פחדן בכלל. הראשים שלנו פחדנים. והפחד הזה מביא את כל האסונות. אתם יודעים איך הסכם אוסלו נולד? למה רבין חתם על הסכם אוסלו? הוא לא הביא אותו, הוא רוצה שלום עם סוריה, ופתאום כמה ספנים מאחורי, הסיבלים וכל אלה, ורום פונדקים, מח שמוב זכרו וכל אלה, עשו הסכם מאחורי הגב, הביאו לו הסכם תחתום עם הפלסטינאים. תחתום עם ערפאת! למה הוא באמת חתם? מה היה הפחד שלו? שתי סיבות. אחד, הוא חתם בגלל בג"ץ. הוא גירש את כל החמאס ללבנון, ואחרי חצי שנה בג"ץ החזיר אותם. חצי שנה זה בינתיים התאמנות של החיזבאללה, למדו שיטות לחימה, חזרו קומנדו. אז הוא אמר, ניתן לערפאת לשלוט, אז ערפאת יהרג אותם, לערפאת אין בג"ץ. אבל הסיבה האמיתית הייתה מלחמת המפרץ שנתיים קודם. הטילים נחתו על בית קפה בתל אביב. התל אביבים איבוד עשתונות. הוא לקח אותם כתור המיקרוקוסמוס של כל ישראל. הוא ראה אלה בתל אביב בוכים מכמה טילים, הוא הגיע למסקנה שהציבור כולו לא יכול לעמוד במלחמה. העורף לא יכול לעמוד במלחמה. אם תהיה מלחמה, העורף יתפרק. זה המסקנה שהוא הגיע. אין לנו עם מספיק חזק לעמוד מאחורי הצבא החזק שלנו. אנחנו רואים בדיוק במלחמה הזאת שזה בדיוק הפוך. הצבא שלך פחדנית, העם שלך, העורף שלו חזק מאוד. אבל בגלל הערכה הזאת שאין לנו עם שיכול במלחמה, אז עדיף לעשות את ההסכם הארור הזה, עדיף להם שטחים, לקנות כאילו שקט, כי העורף לא יכול לעמוד במלחמה. זה המסקנה שהוא הגיע. הפחד שלו מהפחד של העורף, כמו שהוא הבין את זה, כי הוא מסתכל על בתי קפה בתל אביב, כי מה מעניין אותו? איך החזיקו שדרות ואופקים והצפון במלחמת המפרץ? המדינה זה תל אביב וסביבותיה. הם לא יודעים להחזיק במלחמה העורף הזה, חלש. בוא נעשה הסכמי אוסלו, ואז שילמת ב5,000 יהודים, 6,000 יהודים שירצחו מאז האדם. מזוויע. מזוויע. אז קודם כל צריך לדעת. אדם שמחליט החלטות של פחד, בין אם הוא ראש של ציבור, בין אם הוא יחיד, זה נזק טוטלי. כל החלטה שאתה עושה מתוך פחד, אתה עושה אותה בלי שכל. נגמר. תהיה אדם הכי חכם, יהיה לך את כל העובדות על השולחן, כולל תמונות לווייניות ומראות, אתה לא תראה כלום ולא תשמע כלום, כי אתה רואה הכל דרך הפחד שלך. הוא פשוט נועל לך את המוח ונועל לך את ההיגיון. האדם שנעול על פחד, זה נועל לו גם את החיים הפרטיים. הוא לא יכול לבחור מקום עבודה מהסיבות הנכונות, הוא לא יכול לבנות זוגיות נכונה, הוא לא יכול לבנות הוריות נכונה, הוא לא יכול לעשות כלום. אדם שחושב כל הזמן, מתכנן כל הזמן, והמוח שלו כבר מעלה עשן, כמו מחשב שאתה לא מחבר אותו אף פעם, 24 שעות ואז אתה שורף לו את כל המעגלים, כמה הוא יכול להחזיק? ככה זה האדם שמפחד. החרדות שלו כל הזמן פועלות ברקע, זה כמו אפליקציה שלא נסגרת. אתה רואה בפלאפון על המסך נקי, אבל יש אפליקציה ברקע שאתה לא רואה אותה כרגע, והיא מופעלת והיא אוכלת לך את הבטריה. ככה חרדה עובדת. זו אפליקציה שעובדת ברקע וגומרת לך את כל הבטריה. אתה אפילו לא רואה אותה. ואתה חושב שאתה מחליט החלטות בסיבות נכונות, כי הגיונית, אני בודק, אני משווה, דירה פה מול הדירה פה, האישה פה מול האישה פה, העבודה פה מול העבודה פה, ובעצם האפליקציה של החרדה ברקע היא שמנווטת אותך. כי אני מפחד שאם אני אהיה פה אז יקרה ככה וככה, אני מפחד שאם אני אעבוד פה אז יקרה ככה וככה, אני מפחד שיתחתן פה אז יקרה לי ככה וככה. זה ברקע עובדת האפליקציה, אבל זה לא עובד במחשבות שלך. ואתה חושב שהחלטתי נכון, והכל מחורבש. עכשיו תיקח את זה, את האיש הזה בפחדים באפליקציה ברקע, שים אותו עכשיו שר ביטחון, או רמטכ"ל, חרבש את המדינה שלמה. זה מה שקורה, שהאפליקציה של חרדה עובדת לנו ברקע. בעלה היא פחד לזמן קצר. כדי שבעלה תשמר, צריך להשאיר אותך על בעלה בזמן קבוע. עכשיו, זה עושים הרבה על זה שימוש בתקשורת. מי שידע לנצל את זה, זה דש. הם כבר לא כל כך זוכרים את זה שדש יצא,
היו בטוחים שזה גוג ומגוג. זה היה לפני הקורונה, שהוא היה גוג ומגוג, שעכשיו מפחדים מלחמה אזורית עם עוז, וזה עכשיו זה גוג ומגוג. יש לזה רב אחד, שיש לו כל מה שיעורים על גוג ומגוג, הוא רק מחזור כל הזמן. הוא כבר, אני זוכר שהוא הצהיר שג'ורג' בוש האבא זה גוג, אחרי זה נהיה הבן, אחרי זה נהיה אובמה שהוא בכלל פרעה, ולא יודע, קושי יד אחת תנועה, כן? הוא מגלגל את הפחד שלהם, כל פעם שיש מלחמה או משהו, כולם באים אליי, עכשיו פתאום, איפה זה כתוב בתורה? איפה מה זה גוג ומגוג? מה קורה? מה לא תירגע, תשאר, הכל בסדר. לחלק המצאתי תאריך, אמרתי, משיח מגיע ב-2068, יש לך זמן, תהיה רגע. די, כבר די, מה, אני לא... פתאום שהוא 2068, זה רגוע, כן, יש זמן, אתה יודע, לקחו את כל זה. כן? אז ככה, לא גוג ומגוג לא נגע, אבל זה פחד, אתה מבין, הכניסו לנו, אז באמת היה... כמו שאמרתי, היה לנו את המלחמה פה, ולפני זה היה לנו את הרפורמה, ולפני זה היה לנו עוד מלחמות ועוד צרות. כל הקשקושים האלה שיתקו אותנו. ולא החלטנו נכון. ולא פעלנו נכון. דאעש השתמש בטכנולוגיה והשתמש בתקשורת לזרוע בעלה. והוא התפשט במהירות. הם היו התחילו בתור כמה רבושים עם רובים, טנדרים, עוד לא היה להם שטחים, לא היה להם כלום. ברגע שהם התפרסו והתבססו, אז הורידו אותם. ברגע שאתה כבר נהיה כבר צבא, אתה לא יכול לסרטק כל עליך ממקום למקום. אתה כבר יש לך מחסנים, יש לך זה, יודע איפה להפציץ אותך, והכתובת שלך, ומה להוריד אותך. שהם היו קטנים, כאילו, וחסרי כוח, זה היה שיא הכוח שלהם, התפשטו במהירות. יש לך דאעש בעיראק, דאעש בירדן, דאעש בלבנון, דאעש בסוריה. איך התפשטו כל כך מהר? הרי היה עוד ארגוני טרור, היה אל-קאידה, היה זה... איך דאעש התפשטו בכל מקום? פחד. אבל איזה פחד? של בעלה, לא של חרדה. זה התחיל עם בעלה. תביא אותך ברגע. כל הזמן הוציאו סרטונים. תעשו אחד, אופילו את הראש. מראים לך את זה. לכפר הזה מגיעים, לוקחים כל הגברים, לוקחים את הנשים והילדים. פה שוחטים ושורפים אותם. ואז זה יצר בעלה. כי בתוך המקומות של הערבים, הם שומעים דאעש מגיע, הם כבר בורחים והולכים. אז אתה כבר כובש שטחים, בלי לכם בכלל. ואתה כל הזמן מוציא סרטונים. 90% מהמלחמה של דאעש הייתה באינטרנט. 10% בפועל בשטח. ופימפמו את זה. והתקשורת פימפמה את זה, והרשתות חברתיות פימפמו את זה. ודרך הרשתות החברתיות שפימפמו את זה, הם גייסו אירופאים לבנים שהתאסלמו והצטרפו לצבא שלהם. ואז עשו גם כמה פיגועים בצרפת ובזה ובזה, יש דאעש בכל מקום, נכנס לך פחד, תתחיל עכשיו, כמה פעילים כבר יש? כמה יש בארגון הזה? אז מה החדש נכנסה? מה הבעיה שהם פיזרו? ועכשיו מישהו זוכר אותם? דאעש עדיין כן, כי הוא רעיון. הוא עדיין כן. ויש להם כמה פעילים, אבל איפה הם? איפה הם? הם הרעידו את כל המזרח התיכון. איפה הם? לכן אני אומר, שעכשיו עוד הגלים האלה, הרי הכל מנווט מלמעלה. אנחנו בתור יהודים מאמינים. איך אני יכול לדבר על הפחדים והבעלות והחרדות ש24/7 באים להם מכל מיני כיוונים, כולם באים מעשית רעך וכולם יש לו כל כך הרבה אנשים שמתנדבים לעבוד אצלו בערוץ 12 ו13 בפרקליטות, יש לו הרבה אנשים שעובדים בשבילו להפחיד אותנו 24/7. איך אני יכול להתמודד? אם אני לא אדם מאמין, לא יכול להתמודד עם זה. אם אני שוכח שיש מושל בכיפה, שיש בורא עולם, שאין עוד מלבדו, שהכל חלק מתוכנית מתוכננת, שיש עוד לך שערה מהראש בלי שיקבלו אישור מלמעלה, והכל מתוכננת לשערה ושערה מראשך, איך אני יכול לעבור את הדברים האלה? מאיפה אני אקבל את האומץ? אני מודה על עצמי, אני לפני שאני התחברתי לבורא עולם, שהיא כוחות חיים שלי והיה לי חיבור גדול עם בורא עולם, בתור באדם רחוק בתור המצוות, הייתי באדם מאוד מאוד מופנם, מאוד מאוד ביישן, מאוד מאוד פחדן לנסות דברים חדשים. והגעתי לגיל 27 ו8, תראי לכם לסחוב איתי, ויש לי תואר מהטכניון, ולמדתי גם מחשבים, והייתי בצבא בחיל אוויר, ואחרי זה עבדתי, הכל כאילו על הנייר, בלי חיים בכלל. ורוב המקומות האלה החיים נפתו אותי לשם. כאילו בגלל שמישהו אמר, אז הלכתי איתו, אחרי שעבדתי תואר בהנדסת בניין, הלכתי לעבוד בזה, לא היה עבודה, בדיוק התחילה האינתיפאדה השנייה, אז חבר הלך ללמוד באוניברסיטת תל אביב משפטים, אני לא יודע מה אני חושב משפטים, אבל אני מתכונות, הצטרפתי למתכונות בטלוויזיה, הוא נשר אחרי סמסטר, נשארתי עוד 3 שנים עם מוטור שאני בכלל לא תכננתי.
למדתי קולנוע וטלוויזיה, ועד בסמסטר האחרון חזרתי בתשובה, לא סיימתי אותו, חזרתי איזה 8 נקודות. כי נתתי לחיים להחליט בשבילי, אתה לא תחליט, החיים ממשיכים חמודי, זה כמו זרם מים, אתה לא תעמוד במקום. אם אתה לא פותח, מישהו אחר בודח את הברז, אז הוא מנתב אותך לאן שהוא רוצה. אדם שלא יתאפס על עצמו, אדם שלא יתחבר למקור כוח, שהוא יבין שאין פה סתם, ותחליט, ואתה צריך לעשות החלטות כשם רוצה שתחליט, ושם רוצה שתנסה, כשם רוצה שתנסה, ואז אתה תנסה, ואם אתה תיכשל, זה כשם רוצה שתנסה ותיכשל, לא שלא תנסה. הוא רוצה שתנסה ותיכשל, כי גם מכישלונות לומדים. ואם אתה לא תיכשל, אם אתה תיכנס לטראומה מהכישלון הזה, לפחדים, או לא תנסה בכלל בשביל להיכשל, הפסדת את כל הפואנטה. כי אני יכול להגיד, בוא'נה, אני התקרבתי בורא עולם, קיבלתי שכל בגיל 29, חבל על 29 שנים שבזבזתי בשטויות. לא נכון, זה מחשבה מוטרדת שכל חוזר בתשובה. אני הייתי בדיוק איפה שבורא עולם רצה שאני אהיה. ולכן אני לא שוכח כלום מהימים שעברתי וכל דבר מה שעשיתי. כי מכל דבר יש ללמוד. מכל הניסיונות שנכשלתי, מכל העשרות אלפי ניסיונות שלא ניסיתי בכלל, כי פחדתי מהכישלון יותר מאשר כישלון עצמו. שזה טמטום לחלוטין. טמטום לחלוטין. אני היום יכול לבוא את כל העניין של דאעש, וכל העניין של הפיגועים, וכל העניין של הקורונה, וכל העניין של הרפורמה, וכל העניין של עכשיו בתוך מלחמה, ולהיות רגוע. אין לי אפליקציה עכשיו בדבר ככניס בי חרדות. כי בורא עולם מחבר אותה, כל הזמן שמישהו אחר מסע להדיק אותה, בא בורא עולם מחבר, מה למכשיר הזה, לא תהיה האפליקציה הזאת מופעלת. סתם גומר את הבטריה, אבל לא צריך אותה, היא לא מועילה לכלום. אין לי פחד מכישלון, כי אין כישלון. כי ברגע שאני יודע שהקדוש ברוך הוא, שאני כזה קודם כל לחשוב מה בורא עולם רוצה ממני. אני אומר לך, אני יודע, מה שבורא עולם לא רוצה אף פעם, שסתם יישב ולעשה כלום. אין מציאות כזאת. זאת אומרת, כל צומת שמגיע בחיים תגיע החלטה, בורא עולם רוצה שתחליט פה. ואתה רוצה להבין פה יותר, עם הידע שלך, הבנה שלך, מתייעצות עם אנשים אחרים, שהם חכמים בתחומים שלהם, וחכמים בחוכמת התורה, גם מפה וגם מפה. זאת להרכיב, להבין מה בורא עולם רוצה ממני, אתה אומר על זה תפילה, שאם זה מה שאתה רוצה זה יצליח, ואם לא, שלא יצליח, זה בורא עולם, ואז אתה עושה, ואז אתה רגוע. יצליח, לא יצליח, זה כבר לא רלוונטי. זה שבורא עולם אמר פה. זה הנקודה. אתה גם מסתכל אחורה, אם הייתי עושה ככה ובונה ככה, כלום, אתה לא מתרגש. אני לפני תקופת הקורונה, היה איזה יהודי יקר שכבר כמה שנים החיים שלו התגלגלו לכיוונים אחרים. פתאום, חצי שנה שהוא פגש אותי, הוא התאפס מחדש על החיים שלו. ואתה הבא, רוצה להתחיל דף חדש. אבל פה לא יודעים צ'אנס לדף חדש. רואים אותך, לא רואים את ה-20 שנה שהיית בסדר, אלא את ה-6 שנים האחרונות שהיית ככה ככה. אתה רואה באדם מיוצב, היה לו רעיון לעשות איזה עסק שקשור לתחום המזון, היה לו איזה פטנט, דבר יפה, אף אחד לא רוצה לאמר עליו, סוס מת. אמרתי, אני אמר עליך, אני אהיה שותף שקט. מה זה שקט? לא דרכתי בעסק בכלל. תדעי על סכום, הוא מחזיק בשיניים, ואז לפני הפריצה הגדולה, באה הקורונה, וחיסלה את העסק לגמרי. והשאירו אותם חובות של כמה עשרות אלף. ברור שהאיש הזה לקח את זה על עצמו, באמת, בחובות, לפרוע, הוא ועוד שותף שהכנסנו, שגם הוא ספג את הרוב העיקרי, והוא עד היום עובד כמה עבודות, זה אחד מהם, זה גם בניקיונות, זה בערב בכמה משרות, ולאט לאט הוא פורע בטפטופים לכל מי שכאילו ספג בגללו. הוא לא בוכה, הוא לא מתבחבש. כי הוא זכה להרגיש שהוא כן הצלחה. כי מה שהעסק נכשל, זה גורם שמימי. ההתערבות, קורונה, לא בשליטה שלך. אם אני מנסה והוא נכשל וכל האחרים מצליחים, אז הנה, אתה עוד כישלון. הניסיון הזה דווקא בנה אותו. אני ניסיתי, והשם עצר אותי, זה האמת. זה מה שהשם רצה, השם לא רצה אותו בתחום הזה. אבל השם רצה להוציא אותו מהתחושה שכל הסביבה שדרה לו, אתה מי יאמר עליך, אתה סוס מת. לא אתה סוס מת, אתה אחלה בן אדם. והוא יצא דווקא מתוך האירוע הזה, שהוא צריך עד היום כמה שנים אחרים, עדיין לא גמר בקצוות האחרונים, דברים 4 שנים אחרי, שעדיין עובד מתחתף לזה עוד 5, לזה עוד 300, לזה 400, לזה 500, היה חייב גם לי עוד איזה 8,000 שאני הלוויתי לו, אמרתי לו מחוק, יאללה גמור. זה הדרך,
תן לדרך, תתחיל לצאת, לחפש להתחתן מחדש, הוא גרוש ידי. משהו כל כך יש לו מחדש, נהיה באדם אחר לגמרי, הוא נהיה מנטור. הוא תומך באנשים נפשית, אחי. גייסו אותו, זה פרויקט של הידברות, שאתה מוסר שיעור ל2-3 אנשים בזום, בפלאפון, זה התחיל עוד קצת אחרי הקורונה. הוא פתאום מוסר לאחרים. ביודעים אבל מה שאני השקעתי פה, ואני עשיתי פה כמה, איזה סכום, מה שיחסי כל ההרפתקה הזאת? אני יושב לומד, מה אני צריך את זה? אבל בתוך הנקודות שהייתי, והגעתי יחד לאדם, זה כברחורה, עשיתי את כל ההשקעה הזאת, השקעת ביהודי, לא בעסק. השקעת ביהודי, החיית אותו, והיהודי היום הזה מחיה אחרים, אז כל האחרים האלה גם החיית אותם. אז מה אני אגיד עכשיו, תחזיר אותי לאחורה, חבל שעשיתי ההשקעה הזאת, לא הייתי עושה את זה? זה שווה $1,000,000, כל יהודי שעכשיו מתעורר בזכות היהודי הזה, היהודי הזה עצמו לבד שהוא יתעורר, זה שווה $1,000,000, לא כמה עשרות שקלים. זה הנקודה של בן אדם אחרת. ולכן לא חרדות ולא פחדים ולא התחרטויות אחר כך וצער ולא ביצה לראות. אתה יודע כל הזמן שיש בורא עולם, אתה רגוע עם כל ההחלטות שלך. ועם הכישלונות שלך, כי תמיד שהם לא שלך. אין לך כישלונות. ככה השם רצה. אם השם רצה זה לא כישלון. אם השם רוצה ככה זה לא כישלון, זה חלק מהתוכנית הגדולה של בורא עולם, שמורכבת ב8 מיליארד אנשים כרגע, היא פרוסה על עוד מיליארדי אנשים לפני ואחרי, על פני 6,000 שנה, והיא קולאז', יש הרבה היום תמונות, אתה רואה איזה ציור או תמונה של בן אדם, ואז אתה עושה זום עם העכבר, אתה רואה שהתמונה הזאת מורכבת ממיליוני תמונות קטנות שהן בכלל משהו אחר. אתה רואה, נגיד, הבבא סאלי, אתה עושה גדלה, קליק, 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 ואתה רואה מיליון תמונות שהרבנים אחרים, דתיים, וספרי תורה וכל זה, הקטינו אותם לרמה של פיקסלים, ומהפיקסלים בנו תמונה. זאת אומרת שהאיש הזה בנוי מתמונות של 8 מיליון איש אנשים אחרים בכלל. אין שם תמונה אפילו אחת של הבבא סאלי, הרכבת אותו מתמונות של אנשים אחרים. אבל ככה העולם, יש תוכנית גדולה, שבורא עולם עושה אותה, עם תמונה אחת יפה של סיום מוצלח, שמורכב במיליארדי פיקסלים, של מיליארדי אנשים שחיו פה באלפי שנים, והפיקסל שלך צריך להיות פה כרגע, ולזוז לפה כרגע, ולעמוד פה כרגע, כשאני אקח את הזום אאוט, אז תהיה לי את התמונה מושלמת. ושבזום אאוט הפיקסל שלך לא נראה בכלל, אבל הפיקסל שלך היה במקום אחר, בתמונה הכללית אני משהו מעצבן בעין, למרות שאני לא רואה אותך בכלל. אתה מורגש, אתה לא שם. כשאתה שם אתה לא מורגש, אבל אני אעשיד אותך, אתה תהיה מורגש בחסרונך. אז אם אני פיקסל תמונה כל כך גדולה, מה אני מתבחבש כל כך? אני רוצה לדעת, קדוש ברוך הוא, תמקם אותי, איפה אני בתמונה הגדולה? וזו תמונה דינמית, היא משתנה מרגע לרגע. אז פיקסל בתמונה, אני אגעת לחרדות, ואני אשתתק, ואני אגיד, אני לא רוצה לנסות, ואני לא רוצה זה, ואני לא זה, ואני לא הוא. למה? למה לתת לפחד ככה לשתק אותי כמו מטומטם? להפסיד את החיים שלי. אנשים מפסידים את החיים שלהם מהפחדים האלה. אז מה אני לא רוצה? וככה שהם מתבגרים יותר, החרדה אוכלת אותם עוד יותר. תגיד, תנסה עכשיו מה יש לך להפסיד? מה יש לך להפסיד? זה כל הדמיונות. מה יקרה אם עכשיו תנסה? תפתור את הפחד. לא ינסה. לא ינסה. הפחד ישתק לא לנסות דברים חדשים. זה מאוד מפחיד. אנשים יכולים לומר מה יהיה בחיים שלי, איפה אני אעבוד, איפה אני אגור. וזה מלווה אותם לא רק בגיל 20-25, הוא לא יודע מה יהיה. גם בגיל 30, 35, 40, 45, 50. הוא לא רוצה להגיד שהקדוש ברוך הוא פחות או יותר טיפל בו טוב ויפה. יש לו קורת גג, יש לו בגיל ללבוש, יש לו אוכל לאכול. הוא לא בדיוק זה בכלבים, אבל הפחד, מה יהיה? מונע מהם לשנות את המצב האפשרי הקיים. בעיקר שומע איך אני אקנה בית, תראה מה המחירים פה. איך אני אתחתן, תראה מה המצב שלי. איך אני... כי אתה חושב שאתה עושה. אז אתה צריך ליזום ולהשתדל, ובורא עולם נשים במקום. מתוך 4 מיליארד נשים בעולם, אתה צריך אחד. מתוך המיליארדי דירות שיש בעולם, אתה צריך אחד. מתוך המיליארדי עבודות שבעולם יש, אתה צריך אחד. אתה צריך 1 מיליארד. תיזום, צא מהפחדים שלך, והשם ינווט, תן לשם ינווט אותך לאן שאתה רוצה. הוא בא כמו זרם מים ואתה תופס מהכיסאות מהפחד שלך ולא זז. אתה לא נותן לו לנווט אותך גם. גם מי שרוצה לנווט אותך, לאן שמגיע לך, מרוב שאתה עושה חזק, בסוף עם זרם חזק שתזוז, ואתה מתרסק על המקום שאתה צריך להיות בו. במקום להיכנס באלגנט, מסכים אותך על הדד של המקום. יענו בכוח תיכנס, זה שלך.
כי אתה נלחם מול עצמך ומול המזל שלך. יש, אמר לי מישהו שנפצע בפיגוע והיה מוות קליני, והוא לא אוהב לדבר על זה. שבכם שעושים דיסקים וסרטים, אז אני ממליכה שהם עברו את זה. זה שלא רוצה לדבר על זה, אותו תדובב. כי הסיבה שלא רוצה לדבר על זה. בוא תשמע. אתה לא מגיע לגן העדן ולגיהנום, כי משם אין חזרה. אם אתה פה חזרה, זאת אומרת שזה שלב ביניים, סוג שזה דיון בכלל. הוא אומר בתוך הדיון, הוא ממש תיאר בקצרה, כי הוא מספר את זה, רק הוא לא מזדעזע, הוא לא מספר הרבה. אבל באמת דבר אחד, כאילו שמקרינים בפניך את המעשים שלך, את המחשבות שלך, אתה לא יכול לדבר. ואז מביאים לך את כל האנשים שנפטרו, שהם הקרובים שלך והאהובים שלך, כאילו לצפות, ואז אתה גם קורא את המחשבות שלהם. הוא אומר, ויש לך פדיחה איומה. ואתה לא להתחבות מהפדיחה, אתה עוצם את העיניים, אתה רואה דרך העיניים, אתה שם את היד, אתה רואה דרך, אי אפשר לברוא. הוא אומר, וזה הגיהנום האמיתי. לא הגיהנום שאחרי שיחרו את הדין שלך וישרפו אותך ויתגנו אותך. הבושה הזאת, בושה זה גיהנום. זאת אומרת, יש לנו חלק מה זה בעולם הזה, זה פדיחה. שאדם ייפול עכשיו ברחוב ואין אף אחד, או ייפול ברחוב ויש איזה 20 מישהו שמסתכלים עליו וצוחקים, שאם מסתכלים עליו וצוחקים זה יותר כואב לו. זו אותה נפילה פיזית. פה הוא יקום וילך, פה הוא ירגיש כאילו דקרו אותו, למה? כי זה פדיחה. עכשיו, זה כלי שמנוצע, בושה זה כלי שמנוצע, זה פחד. זאת אומרת, הפחד מבושה הוא כוח מאוד מאוד משתק. האדם שאם אני אעשה ואני אצא מזה מבוזה, שיבזו אותי, שיביישו אותי, שידחו אותי, זה פחד מאוד מאוד עוצמתי שנשתק את האדם. וכיוון שהכוח, איך רבנו קדוש, אנחנו בסוף קרא ליצר הרע, הוא אמר, הדור שלנו צריך לקרוא לו רק בשם אחד. לא יצר רע ולא מלאך המוות ולא סמיך לב, לקרוא לו כל הזמן הכוח המדמה. איך שאומרים את זה במלעיל, הרבע, הכוח המדמה. הכוח המדמה. מה זה הכוח המדמה? שעיקר הכוח שלו הוא בדמיון שלך ולא במציאות. עיקר הכוח של יצר הרע הוא לשחק לך במוח עם המחשבות שלך, ואתה עם המחשבות שלך כבר תחרבש את כל השאר לבד, לא צריך להתערב. זה הכוח המדמה. שאתה תחיה בדמיונות של כישלון, של תחייה, של נפילה, של התרסקות, ואתה תאכל את עצמך, ויבוא לך תוך הלילה, אתה גם תישן כמו בן אדם כל הלילה, תקדח במחשבות, והמחשבות האלה יחפרו לך עד שיקברו אותך לגמרי. זה הכוח המדמה, זה היצר הרע, זה הכוח שלו בדור הזה. וזה הפחדים והחרדות שכולם עומדים בתת מודע שלנו, כמו שאמרנו, אפליקציה ברקע. אמרתי לך, זה יש לך בושה. בושה כל הזמן, בושה זה שהתחו אותי שלא תראה. רוב האנשים שהצליחו בחיים, שבנו פרויקטים ועלו רעיונות, יספרו מבחינת הדרך כמה דלתות סגרו להם בפרצוף. זה מבזה. אני חושב שהסיפור הכי מפורסם, זה מי שאנחנו קוראים לו היום קונדול סנדרס, זה שאחראי על KFC, קנטקי פרייד צ'יקן, שבכל מקום יש סניף של הרגלי עוף מטוגנים בשמן עמוק, כן? והוא עושה מיליארדים, והבן אדם הזה היה אוסף של כישלונות עד גיל 65, לא הצליח בגיל 30-40. הוא הצליח אחרי גיל הפנסיה. הוא עבד בעבודות הכי גרועות שיש, ובכולם הוא נפל גם. ודחו אותו, וביזו אותו, והוא לא התרגש. קם עוד פעם ועוד פעם, ועוד פעם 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 ועוד פעם. כי מחשבה אחת הייתה לו, אם אני לא אקום, זה כן יועיל לי. אם אני אבכה, זה כן יועיל לי. אם אני אשב בבית ולא יעבוד, זה כן יועיל לי. אז למי יש לי לתפוק חשבון? זה החיים שלי, לא של אף אחד אחר. אז מה אכפת לי מה אחר חושב? הוא חי במקומי? הוא יפרנס אותי. הוא יתחתן במקומי, יביא ילדים במקומי, שיכול להביא ילדים במקומך? מי שיכול לעבוד במקומך? כל אחד, זה חיים שלו. אז לא אכפת לי מה אחרים אומרים. ואז הוא הצליח. ספר זה רב אחד שגדל באמריקה. מה שבאמריקה יש להם את המרוצי סוסים, זה ספורט מאוד מאוד נפוץ באמריקה. אצלם יש כדורגל, כדורסל. וזהו. תראי כל מיני סוגים של משחקי ספורט שלא שמעת, אני לא מדבר על פוטבול ובסקטבול, כן?
יש להם כל משחקים כאילו שאתה לא שמעת עליהם. מרוצי סוסים מאוד מאוד חזק שם. שנים. יש להם הימורים על זה, יש להם טבלאות על זה, מעקבים, תוכניות. ואז ראיינו פעם אחד אחד הרוכבים המוצלחים שלהם. הוא אומר, הרב הזה שמעתי טוב וקיבלתי לקח לחיים. שאלו אותו מה סוד ההצלחה שלך. הוא אומר, תשימו לב במרוץ, הסוסים, תמיד קושרים להם שני רתמות פה לעיניים. שהם יראו רק קדימה. כי פתאום העין שלו יהיה מרחבי, יראה את הסוס השני וזה, ייבהל, כך הוא בשליטה. הוא אומר, הקסדה הראשונה של רוכב שקנו לי, הייתי בגיל 6. ההורים שלי קנו לי. וששמתי אותה, ראיתי שחסמו גם לי את הצדדים, גם אני רואה רק קדימה. אמרתי, מה זה הקסדה הזאת? מה, אני סוס? זה לראות. הוא אומר לו, לא. הסוד של ההצלחה שלך, זה שלא יעניין אותך מה קורה מסביב. יש רק את המסלול שלך שאתה צריך להגיע לסוף. ולא מעניין אותך אם דעו לידך עקף אותך, הוא עדיין מאחוריך או צמוד אליך. כי תדפוק לו את החשבון, אתה לא תגיע פעם ראשון. שתראה רק את המסלול, רק את הסוס, רק אתה תראה. מה זה עבד? אני חשבתי הרבה קסדות מאז, כולם על אותו עיקרון. תמיד סגרו לי מהצדדים בדיוק כמו לסוס. לא רק הסוס רואה את המטרה, גם אני. לכן תמיד מגיע. פחד ובושה נובעים כל הזמן כי אנחנו מסתכלים על צדדים. אנחנו לא ממוקדם מטרה. פחד מחשבו עלינו, יחשפטו אותנו, יחלמוקה, מה יקרה אם לא נצליח? מה יקרה אם לא תצליח? אז אם היית עכשיו עושה ניסיונות, תעלי בודד וננסה לצאת. אתה תבנה 50 ניסיונות של רפסודה עד שתצליח, מה אכפת לך? אתה רוצה לצאת. אבל כשאתה עושה משהו קטן, ויש 4 איש פה לידך במשרד, אתה חושב 10 פעמים. כי מה יגידו ולא יצליח, יצחקו עליי, יפחדו ממני. אז החשבון הזה שדופק לאחרים, גם הוא יוצר פחד שמשתק אותך. אם אני יותר מקדם מטרה שרק היום, ורק אני, ורק הדבר הזה שאני רוצה, גם 1000 כישלונות לא יחשבו אחד. הוא רק מאמורות בדרך. כי יש רק מטרה אחת ואני רץ אליה. האדם שימקד עצמו, מה אני רוצה, לא יהיה מכל הנפילות בדרך. כי הם לא כישלונות, הם חלק מהדרך. הם חלק טבעי מהדרך. כי זה מה שבעולם אומר לנו. זה מה שהחסידות נראית לנו עוד פעם ועוד פעם. כל הנפילות והירידות הם חלק מהעלייה. אין עלייה במקום. אין לך דרך שתיסע בתוך העיר שאין רמפות. אין דבר כזה. זה חוק שחייב לבנות לך רמפות. בכבישים פנימיים וזה, יהיה רמפות. אחרת אתה תדרוס ילדים, נכון? ככה גם בחיים. אין המטרה שאתה רוצה להגיע בלי שיבנו לך רמפות בדרך. אז אתה לא מתרגש מהרמפות. אתה תגיע בסוף לדרך. זה כשיש לך הבנה שיש בורא עולם, ויש סדר, ויש רמפות, אתה סוגר את כל האפליקציות של הפחד ברקע. זה עובד נהדר באישי, זה יכול לעבוד נהדר גם בציבורי. כשיש חיבור לאחד, לא מפחדים מאף אחד. זה במשפט אחד. השם יהיה בעזרנו, אמן ואמן.